נכון, אנחנו יודעים ש... שהמצב הוא לא טוב, אבל פה היה... קודם כל הגישה היה לנסות ללחם ולשחק מסודר, ואני חושב שעשינו את זה, ועכשיו גם כל נקודה זה חשוב, ואנחנו יוצאים בדרך חדשה וחייבים לחשוב איך לצאת מזה, לנצח, אבל אני חושב שהדרך הוא נכונה. כן, אבל קודם כל אנחנו צריכים לראות טוב, אנחנו במשחקים האחרונים לא נראינו טוב, ו... היה קשה להאמין שאנחנו מנצחים. היום אתה רואה שיש קבוצה, וקבוצה חזקה, ולאט לאט אנחנו, אני מבטיח ש, שעם הדרך הזאת, אם אנחנו ממשיכים ככה כמו שיחקנו היום, יהיה תוצאות יותר טובות. גם קודם כל אנחנו משחקים בשביל הקבוצה, ובטח ובטח על המאמן שהוא אחראי על הקבוצה. ואנחנו משפחה, אנחנו ביחד, לא משנה מה יקרה, אנחנו תמיד רוצים שמכבי חיפה תצליח. קורה לכל שחקן בעולם את זה, ושבא מאמן חדש, אתה צריך להוכיח הכל מחדש, והקיתי להזדמנות שלי כמו כולם, ואני פה. אתה חושב שלקחת את ההזדמנות? אני בטוח שלקחתי, ובהמשך אני עוד אתן עוד הרבה. תקופות שקטן היה חולה והיה פצוע, ואנחנו בטוח שהוא חוזר והוא יתרום הרבה לקבוצה, והוא חשוב מאוד לקבוצה, וזה לא סימן שהוא לא בקבוצה. היום הוא לא היה, אבל אנחנו יודעים כמה הוא שווה, ויודעים כמה הוא חשוב לנו. אני בטוח שהוא יתרום עוד הרבה. מה שאני מבין, הוא יתרום עוד הרבה. הוא חשוב לנו הרבה, מאוד. וזהו, אין ציפוי אחר. חיפה רגיל, יום ראשון מגיע לאימונים. זה הכל. לא הייתה שיחה עם ראובן אתמול? הייתה איתו שיחה עם ראובן. זו שיחה שהייתה בארבע עיניים, בין יניב קטן למאמן. המאמן דבק בגרסה אחת, שהוא... יניב קטן, ממשיך במועדון, רגיל כרגיל, ספציפית למשחק הנוכחי שהיה היום, הוא לא היה בסגל.